אחרי כמה ימים של בליץ, ישראל במידה מסוימת נושמת לרווחה. שלום לכם. אחרי סבב פגישות בוושינגטון של היועץ לביטחון לאומי ונסיעה בעולה של שר הביטחון גנץ לפגישות בפיקוד המרכז האמריקני, ישראל נשמעת קצת פחות מודאגת. האמריקאים קיבלו חלק גדול מהדברים שאנחנו רצינו שהם יכניסו לתוך הנוסחים, וזה שינוי מבורך והדיאלוג איתם טוב ואנחנו נמשיך אותו. בכירים אמריקנים הודו בימים האחרונים שישנם עדיין פערים בין הצדדים, בין היתר על סוגיית התיקים הפתוחים של הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית. יושב ראש הסוכנות גרוסי נפגש היום עם נשיא צרפת מקרון והבהיר בשנית לא נאפשר לתיקים להיסגר כתוצאה מהנחיה מלמעלה. When the IAEA finds things and there is no clear explanation for them, it is obvious that we will continue putting the questions until we get the clarifications, and this should be in everybody's interest. במסגרת קרב הבלימה והפעילות מול איראן, היום נמצא שר הביטחון גנץ בפיקוד המרכז של ארצות הברית, החולש לא רק על איראן, אלא גם על המזרח התיכון כולו. התקיפות האחרונות שהובילה בסוריה ארצות הברית נגד מיליציות המזוהות עם משמרות המהפכה, השפיעו על התחושות בירושלים. طائرات مروحيه تابعه للتحالف الدولي استهدفت ايضا منصات اطلاق صواريخ وعربه في منطقه الميادين. سياسه جديده للولايات المتحده الامريكيه ان الردع يعني تطلقون صواريخ سوف نطلق صواريخ رادعه لكم. למרות כל זה בישראל לא מתכוונים להפסיק להדגיש עד כמה הסכם עם איראן הוא רע מבחינתם. לשכת ראש הממשלה הפיצה את התמונה הזו מתדרוך מודיעיני שקיבל היום לפיד מראש המוסד ברנע. שם הוא הדגיש את הסיכון בחזרה להסכם, כי למרות קולות ההרגעה, ישראל נערכים גם לחתימה.